נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה, נתן לך את הלילה והיום, אהבה, תקווה וחלום, קיץ, חורף, סתיו, אביב, נשמה טובה להביט סביב, נתן לך שדות ירוקים, פרחים ועצים ולבלבים, נהרות, נחלים וימים, שמיים, ירח, כוכבים. קלתי נשמתי, את שלי לילי ואני רק שלך. מי לצידי הולכת לאורך המסע, עם כל חלום, עם כל מבט, אמא מי את כולי עוטפת בחום שלא נגמר, באהבה, בדאגה, אמא רק תחבקיני ותרימי יקרה לי מכולם, אל תשתני לי, אל תלכי לי לעולם, לעולם. בכל העולם יש אהבה, בכל אדם קיים הרגש, אבל כמוך לאף אחד אין, את יחידה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך, תודה ליופי, תודה לזמן איתך, תודה לך כל אהובה יחידה. סבתא, המון מזל טוב. עד 120, אין עלייך בעולם סבתא שמקבלת את כל הנכדים שלה באופן שווה, כמו שהם. מעריך אותך ברמות שאני לא יכול לתאר במילים. את חסרה לי, אני מתגעגע אלייך, אני אוהב אותך. מאחל לך המון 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 של מזל טוב, ושהנכדים יקנו לך המון מתנות. סבתא יקרה, שיהיה לך מזל טוב, יום הולדת 80, זה כבר לא צחוק. מי ייתן ועד 120, אמן. אפילו 130 ו-40, נוכל לחגוג איתך תמיד. אנחנו אוהבים אותך מאוד, אנחנו מאוד מתגעגעים אלייך. תמיד כיף אצלך, ותמיד אנחנו אוהבים לבוא אלייך ולראות אותך בצבא ישראל, ואנחנו מתגעגעים, אנחנו מוצאים לכם דרישת שלום מתאילנד. אוהבים אתכם. תאילנד היקרה. סבתא, סבתא, סבתא. מה אפשר להגיד שכבר לא נאמר? תודה רבה על היותך סבתי היקרה, על זה שאת מדהימה, מקסימה, וכל פעם שאנחנו פשוט באים, מקבלת אותנו בידיים רחבות וחמות, בחיבוק טוב ואוכל מדהים. מודה לך על מי שאת, שבלעדייך כנראה לא הייתי איפה שאני היום, בין האנשים שכנראה באמת השפיעו עליי הכי הרבה בחיים שלי. אני באמת אוהב אותך סבתא, מאחל לך הכל, בריאות, אושר, נפש, כל דבר.
אוהב אותך ומזל טוב. מלב חווארה. קחי מה שתרצי, מי יסרב לך? קחי את העולם כולו, מי יוכל לומר לך לא? אם רק תחייכי, מי לא יתאהב בך? מי שאת רוצה יבוא, אל תלכי עם מי שלא. תעשי רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת שיהיה לך טוב. אין אחת כמוך, את כבר יודעת שתוכלי תמיד לבחור כל מה שתרצי לזכור. אבא, אני מחכה לשמוע כמה אתה אוהב את אמא וכמה אתה לא יכול בלעדיה. עכשיו היית בבית חולים, לא יכולת בלעדיה. כל יום התקשרת 5 פעמים, מתי היא באה הביתה. אני מחכה. שאתה אמרת, יודעת הכל. מה זה? לא, זה שבן אדם יודע לבין זה שאתה אומר לו את זה, זה לא אותו דבר. מה היא מרגישה? ספר לי מה היא מרגישה. אתה אוהב אותה עד אור החושך. מה עוד? זהו, אני לא יכול לישון בלעדיה, מי לא עושה לי נומי, אני לא יכול. אתה עדיין אוהב אותה? אז כמה אתה אוהב את אמא? מ-1 עד 100? עד אור החושך. אמרתי לה עד אור החושך. אתה אוהב אותה? עד אור החושך. יאללה. טוב, אתה רוצה עוד להגיד לה משהו מתוך הלב? הכל בסדר, תגיד לה, עליו יהיו עד אור החושך.